ב-2026, מייבש שיער מקצועי בבית כבר לא מותרות היא הבחירה החכמה לשיער בריא ומהיר יותר. האם המייבש שלכם מזיק לשיער מבלי שתרגישו? חום לא מבוקר ייבש את הקצוות, מחליש את השורש, ועושה נזק מצטבר. הגיע הזמן לשינוי. רובנו מתפשרים על מייבש ביתי חלש, שמאריך את זמן הייבוש ופוגע בבריאות השיער. התוצאה? קרזול, שבירות, ומראה עמום שאי אפשר לתקן בקלות. הפתרון? 4 מפרטים קריטיים שמפרידים בין מייבש ביתי רגיל למקצועי. מנוע, סיבובים, יונים ובקרת חום, זה מה שקובע באמת. הכירו את מייבש השיער רמינגטון, מנוע 110,000 סיבובים לדקה, טכנולוגיית יונים מתקדמת וחיישני לבקרת חום מדויקת. זמין עם אחריות יבואן. תוצאות מקצועיות בבית. ייבוש 40% יותר מהיר, פחות קרזול, ברק עמוק ושיער בריא לאורך זמן, כל זה בזכות הטכנולוגיה הנכונה במייבש. הנתונים מדברים. מייבש מקצועי מציע מנוע עד לעומת בסטנדרטי, סיבובים של מול יונים מוגברים ב-90%, ובקרת חום של 300 מדדות לשנייה. ללא המפרט הנכון, זמן ייבוש ארוך, קרזול מתמשך, נזק חום מצטבר ושיער חלש. מייבש שיער מקצועי מ-2400 מייבש את השיער 40% יותר מהר ומותיר אותו חלק ובריא לאורך זמן, ללא פשרות על איכות או נזק. לפי הנתונים, מנוע עם 110,000 סיבובים לדקה וחיישן מונעים קרזול, שומרים על אחות השיער ומבטיחים תוחלת חיים ארוכת טווח. צוות המומחים של מולטיסטור ממליץ, בחירה במייבש מקצועי עם מנוע בחיסכון זמן יומיומי ושמירה על בריאות השיער לטווח הארוך. חושבים שמייבש ביתי רגיל מספיק? תחשבו שוב, הוא מייבש לאט יותר, פוגע בשיער ועולה יותר בטווח הארוך בשל החלפות תכופות. תראו איך השיער נראה לאחר ייבוש במייבש רגיל לעומת מקצועי ברק עמוק. שיער בריא ונטול קרזול רק עם המפרט הנכון. משיער יבש ומקורזל למראה חלק ובריא, זה בדיוק מה שמייבש מקצועי עם טכנולוגיית יונים מתקדמת יכול לעשות עבורכם. בכל המוצרים מגיעים עם אחריות יבואן רשמי, משלוח מהיר לכל הארץ ושירות לקוחות מקצועי ללא הפתעות וללא אותיות קטנות. הנתונים ברורים, מנוע חזק יותר, סיבובים גבוהים ובקרת חום חכמה יחד הם מביאים לייבוש מהיר יותר, פחות קרזול ושיער בריא לאורך זמן. מייבש מקצועי עם מנוע מייבש שיער 40% יותר מהר ומותיר אותו חלק ובריא. תוצאות סלוני איכות מבלי לצאת מהבית. צוות המומחים של מולטיסטור מוכיח מניסיון. מייבש עם מנוע וחיישן לא רק מייבש מהר יותר, הוא שומר על בריאות השיער לאורך שנים. השוואה ברורה. שיער מיובש במייבש רגיל נראה יבש ומקורזל, בעוד במייבש מקצועי הוא חלק, מבריק ובריא. תוצאות שנראות ומורגשות כבר מהשימוש הראשון. הגיע הזמן לשדרג את שגרת הטיפוח שלך.